שלום, ערב טוב. כמעט 4 שעות ישבנו, והמצלמות דלקו כל הזמן, ואנחנו כמעט לא נשמנו. ואלי שרעבי מסר עדות שעוד לא שמענו כמוה, על כמעט 500 ימים בשבי, מתחת לאדמה, כבול בשלשלאות ברזל, כל היום, כל הזמן. אי אפשר לשכוח את התמונה של אלי יוצא מהרכב של החמאס. עכשיו הוא יודע ששוחרר במשקל 44 קילו, איבד למעלה מ-30 קילו בשבי. ורק כשחזר הביתה גילה שאיבד את כל משפחתו. האיש שחזר מן הגהנום רק בשביל לגלות את גודל השבר שחיכה לו כאן, החליט לדבר. אלי שרעבי הוא הראשון בין השווים בעסקה הזאת שמתיישב מול מצלמה, והוא עושה את זה בשביל אחיו שעדיין שם, ובעיקר בשביל צעיר אחד שהשאיר אחריו שם, במנהרה. נטע סרוסי ושרית מגן עבדו איתי על הכתבה הזאת. הבימאי הוא יניב שבתאי. הנה אלי שרעבי, בגוף ראשון, בלב שבור ובאומץ. אני מרגישה כאילו הכרתי אותך כל כך הרבה שנים. הרבה מרגישים ככה, אני לא יודע למה. לא ידעתי שכל כך תתרגשי. אני גם לא ידעתי שאני כל כך אתרגש. יהיה בסדר. בוא נתחיל. הוא איכשהו מפרק בשניות את כל מטעני הרגש, גם את הכאב שעוטף את המפגש הזה. אלי שרעבי מגיע לראיון הזה אחרי 491 ימים בשבי, אחרי שאיבד את אשתו ובנותיו בבארי, וגם את אחיו יוסי, שנרצח בשבי. איך הוא מצליח לאסוף את עצמו כדי לדבר על זה? ואיך בכלל מתחילים לדבר על זה? אני מנסה לחשוב איך לומר את זה, שאני רוצה לוודא שאני לא הולכת למקומות שאתה לא רוצה ללכת אליהם. אני רוצה ללכת לכל המקומות. תרגישי חופשי. אם יש משהו מאז שאני חוזר, מהרגע הראשון, ואני אומר לכולם, למשפחה, לצוות הרפואי, לחברים, לא הולכים לידי על ביצים. מדברים על הכל. על הכל. על האובדן, על השבי, על הכל. על כל דבר שרוצים. ומה? ואנשי המקצוע לא אומרים לך, דחילק, תרגיע? אומרים? ולמה החלטת להתראיין, אלי? פשוט באמת, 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 אסור להשאיר אף אחד שם מאחור. כל דקה, אני זוכר כל דקה במנהרה, שאנחנו אומרים אולי היום. נשאר שם ילד שפגשתי לפני שנה וחודשיים, אחרי 50 יום בעזה. אלון אוהל. והוא נכנס לי ללב, מבחינתי אימצתי אותו מהרגע הראשון, תמכנו אחד בשני, 24/7 ביחד. כל דבר אני יודע עליו, על המשפחה שלו, כל תאריך, כל תחביב של אחותו, של אחיו, של ההורים שלו, הכל אני יודע. איך אפשר להשאיר אותו מאחור? ואתה יודע שהוא בעצם עכשיו אחרון במנהרה הזו. אחרון. זה נורא קשה להישאר לבד. כשהיינו עוד 4, עוד זה נותן לך כוח. יש לך עם מי לדבר, יש לך עם מי לקום בבוקר ועם מי לישון בלילה. אז מנקודת מבטו של אלון הייתם 4, 2 שוחררו, אתה ואור, ואז שוחרר אליה בשבת שעברה. אני לא יכול לדמיין את הרגע הזה. לא יכול לדמיין. ביום שאני עוזב, המחבלים קוראים אותי ממנו, הוא פשוט מסרב לעזוב, תפס אותי. רגע מאוד קשה. הוא אמר משהו? הוא אמר שהוא שמח בשבילי. הבטחתי לו שאני לא אעזוב אותו שם, שאני אלחם עליו. הבטחתי לו את זה.
אמרתי לו שזה עניין של ימים. ממש. אז בעצם בשבילו אתה פה. לגמרי. לגמרי. בשבילו, בשביל עוד חטופים אחרים. אתה זוכר את הרגע שאומרים לך שאתה הולך הביתה, שהמחבלים באים ואומרים זה נגמר? מטורף. זה רגע שאתה מדמיין אותו ומחכה לו. באותו רגע זה כבר 480 יום בערך, שאנחנו... זאת אומרת, הם באים כמה ימים לפני. מסתבר בדיעבד שאני יודע שבוע לפני המשפחה שלי על התאריך שאני יוצא. אני ב1 לפברואר כבר יודע שב8 אני יוצא. ומאותו רגע אני ממשיך להגיד לחבר'ה, אין לנו עסק עם נורווגים, זה יכול להשתבש בכל רגע. ועד שהשער לא נסגר מאחורינו, ואנחנו בידי צה"ל, הכל יכול להשתבש. אבל מה הם באים אומרים לכם? הייתה עסקה, יהיו פעימות? לגמרי, לגמרי, כמו שאת מדמיינת. מגיע מפקד בכיר למנהרה, ומודיע לנו, אלי שרעבי, אור לוי, יש עסקה, אתם ב8 לפברואר יוצאים, אליה כהן, אתה ב1 למרץ יוצא. ממש ככה? ממש ככה. ואלון נואל, אתה בפעימה השנייה, ונקווה שזה יהיה ב8 למרץ. אתה זוכר מה עובר עליך בשניות האלה? וואו, כן, כן, זה רגע מאוד מאוד לא פשוט, מורכב, כי זה משהו שאתה מחכה לו ואתה רוצה שהפרץ רגשות הזה יקרה, הוא קורה בלב, אבל אז אתה רואה את אלון, הוא היה מבועת, הוא נהיה לבן, הוא מבין שהוא הולך להישאר לבד, ואז אתה לא יכול לשמוח. אתה לא יכול לשמוח, הולך, מחבק אותו. ובהחלט זה רגעים שקצת של היסטריה מצידו. הצליח להרגיע אותו אחרי איזה רבע שעה, עם הרבה מים, הרבה חיבוקים. ואז אותו מפקד בכיר אפילו פותח לפטופ, מראה לנו את התמונות. תמונות של מה? של 33 ישראלים חטופים שבפעימה הראשונה משוחררים. הוא אומר לנו 25 מהם חיים, 8 מתים. הכל בדיוק. בול. ואז אני מזהה בפעם הראשונה, מי שקופצים לי לעיניים ישר, זה אוהד בן עמי, וטל שוהם שמבארי. שידעת שהם חטופים? לא היה לי מושג. כלום. אין לי מושג על אף אחד. אני 1 ו4 חודשים לא נחשפתי לשום ידיעה, לא ברדיו, לא בטלוויזיה. כלום. כלום. אני לא יודע כלום, אין לי מושג. ואחרי 3 ימים אנחנו מועברים לשלב הבא לפני יציאה. למקום אחר. למקום אחר, למנהרה אחרת. מנהרה מאוד מאוד ירודה ברמתה, הייתי אומר. תנאים מאוד מאוד קשים, ששם מבחינתם זה אולפני הרצליה, במשך 3-4 ימים של סרטונים, של תעמולות, עם המון חזרות. ומתי מופיע אוהד פתאום? אוהד בן עמי חובר אלינו יום אחרי שאני ואור במנהרה הזאת. זה היה עולם ומלואו לחבק אותו. אנחנו עובדים ביחד במשך שנים לפני כן. ואז אני נתקלת בתמונה הזאת. זה לא יאמן, אלי. כן. שלך ושל אוהד בימים היפים בבארי. ממש, ממש. אוהד מנהל הכספים, אני גזבר הקיבוץ. ושניכם בעצם מעמודי התווך של האימפריה המשגשגת הזאת של בארי. ואז אתם מוצאים את עצמכם, שניכם במנהרה הזאת? וזו פעם ראשונה שאני נחרד לגלות כנראה איך אני נראה. זהו. כי עד אז אני לא יודע איך אני נראה באמת. פתאום אתה רואה את אוהד. ופתאום אני רואה את אוהד, 30 קילו פחות. ואז אני אומר, כנראה שגם אני לא רחוק מזה, כנראה. כשאוהד נכנס, הוא אומר משהו? אנחנו מתחבקים כל כך הרבה. ואוהד בדיעבד
יודע שאחי יוסי גם היה חטוף וגם נהרג, והוא לא אומר לי כלום. יומיים לפני השחרור, אותו מפקד אירוע נקרא לו, שמקבל אותנו מיום שלישי עד יום שבת, למעשה עד השחרור, נורא גאה לספר לי, להראות תמונה של יוסי ולהגיד לי שחיל האוויר הרג אותו. גם אז אני אומר לו, אני אומר לו בסדר. ולא מאמין. ואז אני אומר לו, עד ואור, הוא מצא את התמונה של יוסי בפייסבוק, הוא משחק לי בראש. ואז כנראה אוהד מבין שאין ברירה, ולוקח אותי הצידה, ואומר לי, כל מה שנאמר לך נכון. וכמו פטיש 5 קילו על הראש. ובדיעבד בכלל אולי אוהד שהיה חשוף כן לתקשורת. אולי הוא יודע שגם ליאן ונויה ויהל לא בחיים. שם, בשבי, אתה באיזשהו שלב שואל את המחבלים, תגידו, אתם יודעים מה קרה למשפחה שלי? כל הזמן. הבנות שלך ואשתך בסדר גמור. אני אומר, הלוואי, כי ברור א' שאני לא מתכוון להאמין להם. זאת אומרת, מה בינך לבינך? אתה משכנע את עצמך שאין בסדר? אתה אומר לעצמך... אני מאוד מקווה שהבחירה שאני וליאן עשינו במודע לא להילחם כדי לשמור על הבנות אכן הצליח, אבל כל האפשרויות רצות לך. אז אתה שנה ורבע עם כל האפשרויות. כל האפשרויות רצות, כל הזמן. עד הרגע האחרון אני אומר לכולם, הלוואי ואשתי והבנות בחיים, ואז נעשה א', ב', ג'. כל הזמן זה הסגנון דיבור, זה הניסוח, לעולם לא, הם בחיים בטוח, לא, אין דבר, כל האפשרויות על השולחן. ומה זה א', מא', ב', ג'? מה זה א', ב', ג'? קודם כל אתה עושה חשבון נפש עם עצמך הרבה מאוד, יש לך המון זמן לחשבון נפש, אי שם במעמקי האדמה. עשיתי מספיק בשביל המשפחה לאורך השנים, עשיתי אולי יותר בעבודה, אולי הייתי יכול להיות עוד 5 דקות פה, עוד 5 דקות שם. וא', ב', ג' זה לעשות, זה להקדיש את הזמן למשפחה, זה אפילו ליאן, שהיא אנגליה. אולי תחליט עכשיו מספיק. זה אחד הדברים שרץ לך בראש. היא תבין סוף סוף איזה שטות זאת הייתה. איזה שטות לחיות בישראל. ועוד בבארי. ועוד בבארי. ומספיק, עכשיו עוברים לאנגליה. איך הגעת לקיבוץ ומאיפה באת? אז באתי מבריסטול בדרום מערב אנגליה. מה גרם לך להישאר? התימני, נשארתי בשבילו, בגללו. חתיכת חיים. 30 שנה הייתם ביחד. תודה על 30 שנה מדהימות. תודה, זה מה שאני אומר. שזכיתי. איך קיבלו בבית את ההחלטה שלך להישאר בבארי? קיבלו. לא מתווכחים, הם ילדה בת 20 שמאוהבת. הנה ליאן שלו, בהפקה מקומית של בארי, מספרת על אלי שלה, שגדל בדרום תל אביב עם עוד 2 אחים ו2 אחיות. אמא חנה, ברצון. זה הוא? כן. אבא מאוד מוכשר. אבא שלו, שגדל בכרם התימנים, הספיק לשחק כילד בתיאטרון הבימה. בהצגה מדיה, עם חנה רובינה. כן, שום דבר לא היה שגרתי במשפחה המיוחדת הזאת, ואלי מחליט בגיל 15 להיות ילד חוץ בקיבוץ. יוסי, אחיו, יגיע לשם כמה שנים אחריו. בין לבין, אלי יפגוש בבארי את המתנדבת הצעירה שהגיעה מבריטניה, וגם חוזרת יום אחד לבריסטול, והוא אחריה. לא מוותר. קונה פרחים, מחכה לה מחוץ לעבודה שלה,
והיא אמרה, עידו? עידו לגמרי. אתה יודע, באתר של הקיבוץ כתוב שהיא דיברה קיבוצניקית במבטא אנגלי מודגש, ונגנה בסקסופון או בפיקולו? נגנה בקלרינט. נגנה בקלרינט שנים לפני כן. אני מבין שהקלרינט שלה גם נבזז באותו 7 לאוקטובר, שזה... נעלם מהדירה. נעלם. כמו עוד הרבה דברים, אבל גם זה נעלם. אתה זוכר את הרגע שהכל מתחיל? אותו 6:29? וואו. הבנת שקורה כן. משהו יוצא דופן? כן, לליאן יש את האפליקציה של צבע אדום, מה שאני תמיד נמנעתי, ופתאום האפליקציה הזאת משתגעת. שומעת צבע אדום. פתחת את בהפתקה. כל הזה צבע אדום. לא נורא, צבע אדום, תכף זה יסתיים, אז מגיעה ידיעה שיש חשש לחדירת מחבלים בבארי. אנחנו אומרים, אוקיי, 1, 2, 3, כיתת כוננות יטפלו בהם. והצבא יגיד. מה זה צבא? מספרים לנו שיחידת שלדג בבארי מטפלת בעניינים. אני אומר לליאן, חצי שעה, האירוע נגמר, אנחנו נהיה בחוץ, לא לדאוג. ואז אתה שומע אותם בחוץ? אני שומע אותם בחוץ, מנסים להיכנס, מקבלים החלטה שברגע שהם נכנסים, אנחנו לא מתנגדים. הכלבה שלנו איתנו, הם פותחים את הדלת, והכלבה נותנת נביחה ככה, והם יורים בממד. אנחנו שוכבים על הבנות, אנחנו צועקים שיפסיקו, רואים שאף אחד לא נפגע, והם מתחילים לדבר בערבית, אל תפחדו. אתה מבין אותם. אני מבין אותם, אני מבין ערבית. תביאו את הטלפונים, אוספים את הטלפונים, כבר 2 תופסים אותי, מוציאים אותי מהממד. את הבנות מובילים לכיוון המטבח, ולליאן אומרים להתלבש, כי מיהרנו מהחדר שינה ב6:30 באמת לממד, והם מחכים שהיא תתלבש, ואני הדבר היחיד שאני רואה את הבלבול שלה, במה לבחור מהארון, מה ללבוש, ואני אומר לה, אל תפחדי. שזה אמירה כל כך טיפשית, כל כך טיפשית. זה הדבר היחיד שאני מוצא להגיד לה באותו רגע, אל תפחדי. שהסצנה היא פשוט נוראית, נוראית, שהיא של פחד נוראי. שלא דומה לשום דבר. לא דומה לשום דבר. 10 מחבלים בתוך הבית, 2 מהם תופסים אותי, תופסים את הבנות ועומדים איתם במטבח, וכל הזמן הזה ליאן אומרת להם, בריטיש פספורט, וחושבת שזה יגן עליהם. אני יודע שאני הולך לחטף, זה היה לי ברור. באמת? לגמרי. ואז אני מבין שזה הרגע שמוציאים אותי מהבית, ואני צועק לבנות, אני אחזור. ומשם אני במוד של הישרדות, שאני אומר, לא משנה מה קורה לי עכשיו, לא משנה מה עושים לי, אני חוזר. מה שאני רואה בחוץ זה פשוט נורא. מה אתה רואה? 150 מחבלים במסיבת גן על המדשאות של שכונת הכרם. אף אחד לא תיאר את זה ככה במילים האלה. נכנסים ויוצאים. ואת התחושה הזאת בגוף, כשאתה מבין שאתה עכשיו נחטף לעזה, אתה יודע לתת לזה מילים? אני לא מפחד. 2 גוררים אותי לכיוון מעלה לגדר, בדרך אני מקבל מכות ממחבלים אחרים. מכים אותי, אני לא מרגיש את המכות בכלל, זה לא... הגוף בכלל לא מתקשר עם המודע שלך, אתה במוד של הישרדות לגמרי. מאותו רגע אני נכנס גם למוד הצבאי שלי. מה זה אומר? אני עובד בזה. מאותו רגע אני עובד בלשרוד, ואני סופר דקות באוטו לתחנה הראשונה, ואני סופר דקות לתחנה השנייה. וככה אנחנו מחליפים משהו כמו 4 תחנות. בתוך עזה. בתוך עזה, כשבדרך כמובן, התחנה הראשונה כמעט עושים בלינץ', וככה מחבלי חמאס מצליחים להוציא אותי מהם. מה זה אומר? מה היה שם? הם מוציאים אותי מהאוטו, וההמון ככה מצליח להגיע אליי ולמשוך אותי מהם. אבל הם איכשהו מצליחים לגרור אותי חזרה לתוך מסגד,
הם שואלים אם אני מהצבא, ואז אני אומר להם, אני בן 51. והם מסתכלים ולא מאמינים. הוא עוד יעמוד בחקירות בשבי, יספר למחבלים שהיה בסך הכל נהג בחיל הים כביכול, יצליח אפילו לחשב, לפי זמן הנסיעה מנקודה לנקודה, שהוא מוחזק איפשהו במרכז הרצועה. ב-52 יום הראשונים, אני בכלל עם תאילנדי, בבית, למעלה. הדבר היחיד שמפחיד אותי זה הפצצות חיל האוויר. נורא מפחידות. שאתה שומע כל הזמן. בתים מימיננו, משמאלנו, מאחורינו, מצדדינו, פשוט נופלים אחד אחרי השני. בשלושה הימים הראשונים אני כפות בידיים מאחורה, כפות ברגליים עם חבלים שקוראים לי את הבשר. קצת אוכל, קצת מים ביום. אני זוכר שאני לא מצליח להירדם מהכאבים, כי גם החבלים כבר בתוך הבשר, וכל תנועה אתה רוצה לצרוח, וגם אתה כפות עם ידיים מאחורה, אז הכתפיים נורא כואבות, ושום תנוחה לא מספיק טובה. ואז יש רגעים שאתה פשוט מתעלף. אתה מתעלף, אתה מאבד את ההכרה, מתעורר אחרי שעתיים, 3, והכאבים ממשיכים. ואני מתחנן בפניהם שיורידו שיעבירו לפחות את הקשירה של הידיים קדימה. ואז אני אהיה רגוע, הכל יהיה בסדר. והם לא מסכימים, אבל אחרי 3 ימים מורידים לנו את החבלים. רק לפני רגע היית חבר קיבוץ, עם אישה ו2 בנות, עם עבודה נהדרת, עם חיים נפלאים, ופתאום אתה זרוק בעזה, כפות ידיים ורגליים. כן. אתה שואל את עצמך, רגע, מה נהיה? אני לא עסוק בזה, כי אני מבין כבר את הסיטואציה, ואני יודע שלהתבוסס בתוך סיטואציה לא מקדמת אותי לשום מקום. אתה מנהל את ההישרדות שלך כל הזמן ומחפש פתרונות כל הזמן. כואב לך, אתה מחפש שלא יכאב לך. אתה רעב, אתה מחפש לא להיות רעב. אתה מבין שאין שליטה, שאתה נתון בידי אחרים, עדיין בתוך הכאוס הזה, אתה מנסה קצת לקחת את השליטה. וזה יצר שליטה בתוך האין שליטה. בדיוק, כל הזמן. היו לך פנטזיות על חילוץ הירואי שפתאום מגיעה יחידה מיוחדת, הורגת את המחבלים ומוציאה אתכם משם? בתקופה הראשונה, ב-52 יום הראשונים שאני בבית, אני יכול לעשות את זה בעצמי. מה זה לעשות בעצמך? לקחת את הנשק בכל לילה של השובים שלי ולירות בהם. זה נורא קל. אתה חשבת על זה? לוקח את זה בחשבון, מריץ את התסריטים, ואז אני אומר לעצמי, אוקיי, אז עשיתי את זה. עכשיו יש לי מורכבות להבין איפה צד מערב, וללכת לכיוון זיקים. ברור לי שב-99.9 אני בכלל לא שורד את הדרך הזאת. לך תחצה את הדבר הזה בלי שצה"ל יורה בך. אבל את התסריט כן הרצת כל הזמן. תוך כדי שבמקביל אתה יודע שהוא לא יקרה. ואז אני אומר, מספיק, 2. 2 חיילים שמשתלשלים מאיזה מסוק, בשנייה הם מחסלים את השומרים שלנו, ובשנייה מעלים אותנו למסוק. ימ"מ, סיירת מטכ"ל, משהו. משהו כזה. זה כל הזמן אתה מריץ את זה בראש. אתה אומר, הלוואי. ואז אתה מנסה לעשות כל מיני תנועות דרך החלון. אולי יראו. אולי יראו. אולי איזה המזלה תראה אותי. משהו. אבל זה לא קורה. וכשאתה במנהרה, אתה רק מתפלל שזה לא יקרה. למה? כי אתה מבין שאתה, עוד לפני שידרכו בפתח המנהרה, אתה תקבל כדור בראש. אז כל מי שיש לו מחשבות לחילוצים הירואיים מתוך מנהרות, הסיכוי להוציא בחיים אנשים משם שואף ל0. בגלל זה אנחנו גם קשורים ברגליים, כדי שלא נתפזר לכל עבר, ויהיה להם קל לחסל אותנו. זה ברור לכולם. הוא זוכר את היום, ב-27 בנובמבר 23, לפני 1 שנה ו3 חודשים בדיוק, הורידו אותו למנהרות שמהן לא יצא עד השחרור. במנהרה ההיא אלי פוגש את החטופים שיהיו איתו עד הסוף, ועוד 3 צעירים שנחטפו מהמסיבה. אלה היו הרש גולדברג פולין, אורי דנינו ואלמוג סרוסי. הכרתי אדם מדהים,
מדהים, מדהים. בחור צעיר. שוחחתי עם ההורים שלו לפני כמה ימים. שיפרתי להם איזה ילד הם גידלו. כמה זמן הייתם ביחד? 3 ימים. 3 ימים שאני איתם, וזה כאילו הכרתי אותם כל החיים. וואו, כל אחד מהם זה עולם ומלואו. הירש אומר לנו משפט שמלווה אותנו ונותן לנו כוח ולא מאפשר לנו לאבד את האמונה. אני מכיר אותו יומיים והוא אומר לי משפט שמלווה אותי. הוא אומר לי, כשיש למה, תמיד מוצאים את האיך. כעבור 3 ימים בלבד, באישון לילה, 3 מועברים פתאום למקום אחר. ואנחנו באותו רגע מקנים בהם, ואנחנו אומרים, גם אנחנו רוצים. אנחנו בטוחים שמוציאים אותם כי הם פצועים, והם היו פצועים. חשבת שלא משחררים אותם. היינו בטוחים שמשחררים אותם. אנחנו מדמיינים שהם בחוץ ומוסרים מידע להורים שלנו עלינו. לפחות התנחמנו בזה, וכמובן שחיבקתי. אני במקרה הייתי ער כשהעירו אותם, השאר ישנו. והיום הם נורא מבועלים כשהם התעוררו ולא ראו אותם. אמרתי להם, הם בדרך הביתה. ואני זוכר את אורי דנינו אומר לי, נתראה בארץ. ואין לנו שום מושג שמזיזים אותם למנהרה אחרת. עד לשחרור שלו מהשבי כמעט, אלי לא ידע שהם נרצחו, יחד עם 3 חבריהם לשבי, במנהרה ברפיח, 9 חודשים בדיוק, אחרי שפגש אותם. הלוואי והיו משאירים אותם איתנו, והם היו ניצלים, הלוואי. עכשיו הם 4, אלי ואור ואליה ואלון, שישארו ביחד יותר משנה, עמוק מתחת לאדמה. 5 לינואר, המסגד שמעלינו מופצץ, אנחנו בורחים מהמנהרה הזאת, והדממת מוות שיש בחוץ היא לא דומה לשום סרט של אפוקליפסה. דממת מוות, ואתה הולך על הריסות של בניינים, כדורים שורקים מעלינו, יש לחימה בחוץ, אבל דממת מוות, אין איש, אתה לא רואה איש. פיזית, המקום שבסוף מביאים אתכם אליו אחרי ההליכה הזאת בתוך ההריסות, איך הוא נראה? אתה יורד בפיר נוראי שסוגר עליך. אתה לא מאמין שתשרוד את הלילה הראשון שם. למה? אתה 50 מטר מתחת לאדמה. את התנאים הסניטריים שם פשוט נוראיים. אתה מתקלח בסופו של דבר, פעם בחודש, עם בקבוק מים, עם חצי דלי של מים קרים, זאת המקלחת. כל התקופה. כל התקופה, פעם בחודש, מקלחת. בשלב הזה, אזוקים? שרשראות על הרגליים לא עוזבות אותי מהיום שאני בעזה ועד היום האחרון. כל הזמן? כל הזמן הזה. אני זכיתי בתענוג הזה. יש כאלה שהיו חלק מהזמן. אני 1 שנה ו4 חודשים. אזוק ברגליים עם שרשראות שעוטפות אותי עם מנעולים מאוד מאוד כבדים, שקוראים לך את הבשר. כל צעד שאתה עושה, צעד, אם אפשר לקרוא לזה צעד, יש בערך 15 סנטים רווח בין הרגליים, אתה הולך ככה. כל צעד שלך הוא לא יותר מ10 סנטימטר. כשאתה הולך לשירותים שנמצא 20 או 30 מטר, לוקח לך בערך כמה דקות להגיע לשירותים. וגם שם לא מורידים לך את זה. מה פתאום? אין. לא לילה, לא יום, לא... לא לילה, לא יום. הכל אתה ישן עם זה, אתה קם עם זה, אתה מתפלל עם זה, אתה מתאמן עם זה כשאתה עוד אוכל יותר מ1.5 פיתה ליום. אתה כבר לא שם לב לפצעים שיש לך סביב הרגליים ולצלקות מהדבר הזה. זה כבר לא מטריד אותך באיזשהו שלב. הכאבים הם... אתה כבר עוזב אותם, אתה מתעסק כבר בדברים היותר רציניים, כמו אוכל. כי אוכל זה היה דאגה יותר גדולה? אילנה, את יודעת מה זה לפתוח מקרר? שאנשים
יחשבו טוב טוב בבית כשהם פותחים מקרר, זה עולם ומלואו. זה עולם ומלואו לפתוח מקרר. המושג הזה בכלל, של אדם חופשי שיכול לקחת משם פרי, או ירק, או ביצה, או מים, או שק לחם. על זה אתה חולם כל יום. לא אכפת לך מהמכות שאתה חוטף, ואתה חוטף מכות, ושוברים לי צלעות. לא אכפת לי. הרעב. תן לי עוד חצי פיתה. אפשר להסביר את התחושה של הרעב? מה זה? אי אפשר. זה הבטן שנדבקת לגב? בטן שנדבקת לגב, אבל אתה כבר רואה את הבטן שלך ממש נכנסת פנימה באיזשהו שלב, ואתה לא מאמין שזה קורה לגוף שלך. בתקופות הגרועות זה אומר שמה אוכלים? בתקופות הגרועות אוכלים פעם ביום קערת פסטה, וזה האוכל לכל היום? שזה 250-300 קלוריות. ליום. ליום, שזה עשירית ממה שאני צריך. ואם זה קורה יום, יומיים, זה לא נורא. במשך חצי שנה אנחנו אוכלים את הכמויות האלה. חצי שנה, יום-יום. כשאתה מבקש עוד משהו ופתאום זורקים עליך איזה תמר יבש, זה נראה לך כמו הארוחה הכי טובה בעולם. כל דבר כזה זה הצלה. כמו סטודנט למדעי השבי, נדמה שאלי למד בהדרגה כל ניואנס, כל טקטיקה של התמודדות עם המצב. כל אירוע שם צריך להיות מנוהל. מה מבקשים, ממי מבקשים, מתי מבקשים. וכולנו עושים את העבודה הזאת, כל הזמן אנחנו מנתחים את זה. אנחנו ממש עושים ישיבות מסודרות. בואו נדבר על זה עכשיו, ועל הארוחה, ועל המקלחת הבאה, ואיך מנהלים את זה. אז תן לי דוגמה של ישיבה כזאת. ממש יושבים ארבעתנו על המזרונים, ואומרים בואו נדבר, האם מבקשים את התה הבא, או שמבקשים רבע פיתה. מה מחליטים? כי לא נקבל את שניהם. כמובן, אפס אגו. מתחננים לאוכל, מתחננים לשירותים, מתחננים לכל דבר. אבל יש איזה דיאלוג שלך עם עצמך בעניין הזה, בוא נעל תשפיל את עצמך, או אתה אומר, לא, אין עולם כזה, שכחו מזה. אנחנו מושפלים כל הזמן. אנחנו מוכים מדי פעם. אתה משתדל לא להרגיז אחד מהם יותר מדי ולבקש, כשהוא מביא לך אוכל, להגיד לו שזה מעט מדי, זה יכול להביא לתגובה לא טובה. אתה משתדל לתרגל את זה עוד לפני שהוא מגיע לאירוע הזה, אותו מחבל, כדי שזה יצא טוב ברגע הנכון. ממש מתרגל את הרפליקות. כל הזמן. אומרים, מי אומר, אתה מדבר היום? אוקיי, אתה מדבר. המחבל הזה שמביא לנו היום, שתורו להביא לנו אוכל, מחובר יותר לאלון, אז אלון מדבר. מחובר יותר אליי, אז אני אדבר. וכשאתה מצליח להשיג משהו, זה עולם ומלואו. למשל. זה הצלחה אדירה. להשיג פיתה לכולם, ולקבל את הרבע פיתה הזאת ולשמור אותה ל10 בלילה, אני לא יכול להסביר לך בכלל את ההרגשה של זה. זה ניצחון ענק. עכשיו, מגיע פיתה, יושבים ומחלקים אותה ל4. מחלקים אותה ל4, כל אחד אוכל את הרבע פיתה שלו. את הרבע פיתה הזאת, שאתה יכול לגמור אותה ב3 ביסים, אתה אוכל אותה במשך 10 דקות, רבע שעה. פירור, כדי להרגיש שבאמת אכלת משהו שיחזיק אותך ללילה. כדי שתוכל לעבור את הלילה הזה. וזה לילה טוב. קיבלת רבע פיתה לעבור את הלילה הזה. זה לילה מעולה. כשהיינו מקבלים פסטה, אתה לא יכול לשמור אותה. וכשאתה אוכל את החתיכת פסטה האחרונה, אתה מבין שעכשיו עוד 24 שעות אתה צריך לחכות לאוכל הבא. זה הרגע הקשה. ובפיזי אתה אומר, הרעב לוקח את כל... הרעב לוקח הכל. אנחנו עושים כל מיני דברים כדי לקבל יותר אוכל. יש אירוע קיצון אחד שאני לוקח את הסכין גילוח, חותך את עצמי בגבה, כדי לייצר איזשהו אפקט חזותי של דם. כי זה היה כבר כלאחר ייאוש? אתה אוכל במשך חודשיים, משהו כזה, כבר היינו בתוך האירוע של ארוחה אחת ביום. אנחנו אומרים, חייבים לעשות משהו קיצוני, הם חייבים לראות דם. אני מבקש ללכת לשירותים, נופל בדרך לשירותים, מבחינתם התעלפתי,
וזה עוזר במשך שבוע. קיבלנו עוד אוכל. קיבלנו תמרים באותו יום. אז אתה רושם לעצמך, הנה, הצלחה קטנה. ההישרדות בנויה מצעדים קטנים, מניצחונות קטנים. אין לך אחרת. יום-יום, שעה-שעה, שאתה שורד, ניצחת. שכל יהודי שצם בכיפור, שיחשוב מה עובר עליו אחרי ארוחה מפסקת דשנה של עוף ובשר, והוא צם 24 שעות, אבל יום אחד. ומחכה לרגע שכבר... ומחכה לרגע שיתקעו בשופר, שתהיה תפילת הנעילה. אנחנו חווים את זה יום-יום עם עשירית של ארוחה מפסקת. יום אחרי יום. או דיברתם ביניכם לבין עצמכם שעדיף לא לדבר על אוכל? אנחנו מדברים הרבה על אוכל. באיזשהו שלב אנחנו עוצרים את האירוע הזה, כי זה לא עושה לנו טוב. אתה חולם בלילה על אוכל, אתה חולם כשאתה נרדם. אתה זוכר על איזה אוכל חלמת? על הכל, אבל בעיקר ג'חנון וחמין. זה... אתה אומר, אני רוצה לשבת עם אמא שלי בשבת, ג'חנון, עם החמין שלה, ארוחת שישי. זה חלום כמו חלום רחוק, כמו פנטזיה מטורפת. לשבת סביב השולחן בשישי בערב עם המשפחה. להתפלל. ואני לא בן אדם דתי. אבל שמה כן. אני לא בן אדם דתי, ושם, מהיום הראשון שאני נחטף, כל בוקר אני אומר שמע ישראל. מה שלא אמרת בחיים. אני עושה לעצמי קידוש. הוא אומר אשת חיל בשביל אמא שלי, ובשביל האחיות שלי, ובשביל אשתי והבנות שלי. ואתה יודע להסביר מה זה נתן לך במנהרה? זה נותן המון כוח. כוח האמונה הוא מטורף. כאילו, מה, יש אלוהים במנהרה? יש משהו. יש משהו שמשגיח עליך. אתה מוצא בזה המון נחמה. הוא יודע שהוחזק עם חבריו בידי צוות קודקודים בכיר יחסית של אנשי חמאס. שמע אותם מנהלים גם את מה שקורה במנהרות אחרות. אתה יודע אם השובים שלך היו מחוברים לתקשורת שלנו? ידעו מה מדווחים אצלנו? ידענו שהם רואים. והדברים האלה שהם ראו בתקשורת, זה השפיע על ההתנהגות שלהם כלפיכם? כל הזמן. ההתנהגות שלהם היא... אתה יכול לדעת מה קרה בחדשות רק מההתנהגות שלהם. ולכן האחריות אצל ההנהגה, ההתבטאויות שלהם בתקשורת, יש להם המון כוח. הם כל הזמן מקשיבים להם. הם כל הזמן חשופים להם. כל אמירה שהיא חסרת אחריות, הראשונים שחוטפים זה אנחנו. מה זאת אומרת? תן לי דוגמה. הם באים אלינו ואומרים לנו, לא נותנים לאסירים שלנו אוכל, אתם לא תאכלו. מכים את האסירים שלנו, אנחנו נקה אתכם. לא נותנים להם מקלחת, אתם לא תקבלו מקלחת. כל הזמן זה שם. יקום שלם נרקם בתוך החלל הדחוס הזה, יקום של 4 אנשים שמנסים לשרוד מול חבורת מחבלים שיכולים לעשות בהם בעצם כרצונם. אנחנו המצאנו שפה, כל 4 המצאנו שפה עליהם, לכל אחד יש את הכינוי שלו, למשל. כדי שנוכל לדבר עליהם, והם לא יזהו שאנחנו מדברים עליהם. יש את המשולש, והמרובע, והעגול, והכתום, כי הוא ג'ינג'י. יש את הפח, שהוא אדם מאוד אכזרי. את השווה שהם כינו הפח, אלי לא ישכח, בעיקר לא ישכח את היום ההוא, שהיה אחד הנוראים בכל ימי השבי שלו. הפח מקבל טלפון מאוד עצבני בטלפון, אנחנו שומעים, הוא בחדר אחר, הוא בחדר שלהם, ולמעשה מבשרים לו שחיל האוויר הוריד את הבית של המשפחה שלו, הוא זורק את הטלפון ורץ באמוק למרחב מחיה שלנו. אני במקרה ישן הכי קרוב לפתח, והראשון שהוא תופס זה אני,
בעיטות, אגרופים, לצלעות. אתה מנסה לדבר איתו? אני רק מנסה להגן על עצמי, מנסה להגן על הראש פחות או יותר. אלון איכשהו מנסה לחבק אותי ולהגן עליי. איכשהו הצלחתי לזחול לכיוון שלו. אליה ואור היו קצת בצד, ואור חוטף ככה עוד 2 בעיטות לפני שהוא עוזב את המתחם שלנו, ולמעשה פה זה מסתיים. אני במשך חודש לא מצליח לנשום בכלל. תגיד, ואחרי סיטואציה כזאת, אתה נשאר שם מוטל על המזרון, הם מביאים לי אקמול, כדי שאני אוכל לעבור את הלילה. כשאני מבקש עוד אחד ביום למחרת, כי אני עדיין עם כאבי תופת, הם לא מסכימים, ואומרים, מה יש לך? למה כואב לך? אני זוכר שאלון ככה מוציא לי כדור שהוא שמר, וזה עוזר לי לעבור את הלילה. כולם דואגים אחד לשני, אבל עם אלון זה קשר אחר לגמרי. הוא מגיע ילד מבוהל שעבר אירוע טראומטי מטורף. במיגונית. והוא בא ממשפחה שמגנה עליו ומגדלת אותו בחממה, והוא מדבר על זה. ואני, כמו שאני מתנהל עם אנשים, אני משתדל לא לתת להם את הדגים, אלא את החכה. ואני אומר, זה משימת חיי. כי אני בן 53, והוא בן 24, ואני כנראה אצא לפניו. וחייבים להיות לו כלים להתמודד לבד. וזה מה שאני עושה מאותו רגע. אני לוקח אותו ומסביר לו ומדבר איתו המון, ונוטע בו את היכולת שיש לו את המסוגלות לשרוד. קשה להישאר שפוי, קשה להישאר אנושיים אחד לשני. 4 גברים שחיים ב10 מטר מרובע. היחסים הם מורכבים. זה מאוד מטלטל את אלון בהתחלה. מאוד מטלטל אותו להגיד דבר קשה למישהו. לקחת כף אורז יותר ממני, למה אתה עושה את זה? אלון לא מסוגל להגיד את זה בהתחלה. אבל אחרי כמה חודשים הוא כבר עושה את זה. זה חכה. זה החכה. אני זוכר את המחבלים מסתכלים עלינו והם שואלים מה הוא עושה. הוא כל הזמן מזיז את האצבעות שלו על הגוף שלו. זה חלק ממנו. כאילו מנגן. כאילו הוא מנגן. וזה עוזר לו להתמודד עם המון קשיים. מה מצב העין שלו? הוא לא רואה בעין ימין. מהיום הראשון שהוא נחטף, יש רסיס שחודר לו לעין ימין, שלא מאפשר לו לראות. ולכן כל דקה שאנחנו יושבים פה עכשיו ומדברים, אלון נמצא שם 50 מטר מתחת לאדמה, מפוחד. ולא בטוח שיחזירו אותו. תחשבי עם מה הוא צריך לשרוד את היום, עם איזה תחושות. שהאחרים יצאו, שהחברים שלו יצאו, ואותו השאירו שם. לרגע נדמה כאילו הוא מבחינתו עדיין בתפקיד האבא של האנשים הצעירים שהיו איתו למעלה משנה בשבי. תראי, אם יש משהו שאני אומר לילדים שלי, אני קורא להם ככה, כי הם באמת צעירים ממני. לאור, לאליה, לאלון. אנחנו שווים להם, תזכרו את זה. אנחנו נכס עבורם. והנחת הבסיס זה שהם צריכים להחזיר אותנו עם דופק. הם ישמרו עלינו, הם יעשו הכל כדי לשמור עלינו.
אז הנחת הבסיס הזאת מחזיקה אותי שם. כשאני משוחרר, אני מבין שהנחת הבסיס הזאת היא מוטעית לחלוטין. כי מה? בעובדה, הם רוצחים שבויים. כי אתה אומר, כשהייתי שם והנחתי את הנחת הבסיס הזאת, לא ידעתי על שירי ועל כפיר ואריאל, ולא ידעתי על אלמוג, אורי והירש. והרש, ואלכס, ועדן, וכרמל. על כל אחד. ועל איתי סבירסקי. ועל יוסי. ועל יוסי. יוסי שרעבי, אחיו של אלי, נהרג בהפצצה של חיל האוויר באזור נוסרת, באמצע ינואר, בשנה שעברה. רק בדיעבד אלי יבין שזה קרה לא רחוק מהמקום שבו הוא עצמו הוחזק, באותו הזמן. יוסי הוא לב מההתחלה ועד הסוף. כל מה שאומרים לי על ההתנהגות שלו בשבי, לתת מהאוכל שלו לאחרים, זה כל כך הוא. בגלל זה רציתי שיחברו אותנו, כדי שאני אוכל לתפוס אותו ולנער אותו ולהגיד לו, אתה צריך לשרוד עכשיו, בשביל לחזור לבנות שלך. הלוואי והיו עושים את זה. הנה הדלת נפתחת, הנה זה אלי שרעבי. חיוור, כחוש מאוד. מה שאתם רואים בבמה זה בשעה 10 או 11, אני לא יודע בדיוק. אנחנו כבר מ-5 בבוקר על הרגליים ועושים חזרות על השאלות האלה ועל התשובות ולנופף לקהל. וגם לך ברור שצריך עכשיו לזרום עם הסרט הזה ועם ההצגה הזאת. זה גם הישורת האחרונה של ההצגה. מחבלי החמאס מכתיבים הכל בטקס הגרוטסקי שהפיקו בדיר אל-בלח, גם את החלק הנורא מכל, על אשתו והבנות שכאילו יחכו לו בבית. אני מרגיש מאוד מאוד שמח היום לחזור למשפחה ולחברים שלי. עכשיו הם כבר לא בידיים של חמאס, הם בידיים של אנשי הצלב האדום. אתה רואה כבר בזווית העין את הבחורה מהצלב האדום? וזה הקלה עצומה. פליסיטי, אני לא אשכח אותה אף פעם. והיא אומרת לנו, הם לא יכולים להיכנס, אל תדאגו, אתם בטוחים. אז אני עסוק בלהתפרק ברגע שאני נכנס באוטו, ודקה אחרי זה אוהד מעז לשאול אותה. איפה הייתם? כל הכבוד לו. הייתה לה תשובה? היא אומרה שלא נתנו להם להתקרב. הצלב האדום מוסר אותנו לאיזשהו עמדה ארעית של צה"ל, ששם מחכות לנו הפסיכולוגיות. במקרה העובדת הסוציאלית הזאת, אני מכיר אותה, חברה של המשפחה, ואני יורד מהאוטו, ודבר ראשון שאני אומר לה, אני מכיר אותך. אבל היא אומרת לי, אסנת ואמא מחכות לך. אני אומר לה, תביא לי את אשתי והבנות. היא אמרה לי, אסנת ואמא יספרו לך. וברור שלא צריך לספר. כי באותו רגע היא סיפרה לי כבר. ברור לי שהנורא מכל קרה. אבל אמא ואסנת מחכות לי. יש לי אמא מדהימה. חיכתה לחבק אותך. מה, אילנה? מה? מדינה בטראומה. חזרתי למדינה בטראומה. חזרת קודם כל למדינה אחרת, נתחיל מזה. אוקיי. חזרת למדינה אחרת. כן? ממש, חזרת למדינה אחרת. יותר טובה? נגיד, אתה שומע שמתעסקים פה כן ועדת חקירה ממלכתית, לא ועדת חקירה ממלכתית. זאת אחריות. מה זאת אומרת? זה קשור למושג אחריות, וקשור לערכים שאנחנו רוצים למדינה הזאת. שמה? ועדת חקירה ממלכתית, עם כל הכבוד,
זה לא שאלה של כן או לא. או של ימין או שמאל. לגמרי לא. שימצאו שאני אשם, אין בעיה. רק שיקימו. בעוד כמה ימים הוא ישתחרר מכפר המכבייה, ויתחיל עוד שלב אחד בתהליך השיקום והריפוי שלו. לא, ערב שבת. לא, אצל אמא. אצל אמא? אצל אמא, מה אתה עושה? פה? לא, בבית, אני בבית. אצל אמא, אני לא, תהיה בבית, תהיה ילד בנק שלך. חשוב. אלי שרעבי בנה את עצמו במו ידיו פעם אחת, הוא יעשה את זה שוב, אחרי שעולמו קרס עליו. אבל את המדינה שלו הוא עדיין מחפש. זאת שנעלמה לו באותה שבת. זאת שבמובן מסוים עדיין נפקדת. תראי, כל העניין הזה של 7 לאוקטובר, של חטופים, זה לא ימין ולא שמאל. אבל זה נהיה ימין ושמאל. לא. אז מישהו התבלבל. זה לא ימין ולא שמאל, זה ישר. וכולם צריכים למצוא את הישר הזה. שמה זה הישר הזה? החטופים זה משהו שהוא מעבר לפוליטיקה. אין קשר לפוליטיקה. מה זה קשור? מה זה קשור לימין ולשמאל? כשרצחו את אשתי ואת הבנות, שאלו אותם על הדעה הפוליטית שלהם? כשרצחו את הביבסים, שאלו אותם על הדעה הפוליטית שלהם? כשחטפו את הירש מהנובה, שאלו אותו במה הוא מאמין? אני לא מבין את זה בכלל. יש רגע, אלי, שהיית נותן הכל כדי שימחק מהזיכרון שלך? שלא יהיה קיים בהארד דיסק? כן. כן. הרגע שבו הבנות שלי מסתכלות עליי כשאני אוסף את הטלפונים מהם, והן רואות 10 מחבלים בפתח הממ"ד, הוא רגע נוראי. אתה זוכר את המבט שלהם? מבועתות. מבועתות. ואני מדמיין את הרגע שאני חוזר ומחבק אותן ואומר להם, לא עוד. אני מבטיח לכן שיותר אתם לא תחוו את זה. לא משנה איפה שתגידו, נלך. לא תחוו יותר את הרגע הזה. לא יקרה יותר. אני מבטיח לכן, לא יקרה יותר. אתה יודע מה שעובר לי בראש פתאום, שאתה מדבר על הרגע הכי קשה, ובעצם הרגע הכי קשה יהיה אחר כך. אני מאוד מקווה שלא כאב להם ברגעים האחרונים שלהם. שזה היה מהיר ולא כאב להם. אני מקווה שהם במקום טוב, ואני בטוח שהם מאחלות לי חיים טובים. אתה יודע שתהיה מאושר יום אחד? אני בטוח. באמת? כבר יש לי רגעים מאושרים. בניגוד למה שחושבים, אני לא כועס. איך יכול להיות? אני לא כועס. אני בר מזל שהיה לי את ליאן 30 שנה. אני בר מזל שהיו לי את הבנות המדהימות האלה במשך שנים. אני בר מזל שלא הרגו אותי. אני בר מזל שאחרי 16 חודשים הצלחתי לחזור למשפחה שלי. אני בר מזל. אלי שרעבי, במלואו. תודה לבתיה ון זיידן, יובל פרומר ושני פרלברג, שעבדו איתנו על הכתבה הזאת. עד כאן, החלק הזה. מיד באולפן עובדה יהיה איתנו שרון שרעבי, אח של אלי, שהפך את השבתו הביתה למשימת חייו, והצליח, אבל הוא ממשיך להיאבק. אנחנו עושים הפסקה קצרה, רק 45 שניות. כבר חוזרים עם אולפן עובדה.
ואנחנו באולפן עובדה, אחרי העדות שהביא איתו אלי שרעבי הערב כאן, אחרי 491 ימים בשביל חמאס, שרון שרעבי, שלום. וואו, ערב טוב. ערב טוב, אתה אח של אלי, ייבדל לחיים ארוכים, ואתה אח של יוסי, זיכרונו לברכה. ואני יודעת שאלי התראיין בשביל החטופים שעוד שם, הוא גם אמר את זה. אבל אני חושבת עליך, אתה כל כך אוהב אותו, כל כך נלחמת שהוא יחזור. לא עולה בדעתך שבשבילו, מבחינתו, עדיף שישאיר את עזה מאחוריו וילך הלאה? באנו לפה לשליחות. והניסיון שנקרא בדרכנו, זה ניסיון שגם עומד למול עיניו של אלי. ואלי, כפי שראיתם, הוא מנהיג, הוא גיבור, דמות להערצה. רגע, זה מעניין אותי, גם אתה, כשגילית ששני האחים שלך נחטפו, אמרת, אני עומד פה בניסיון? בהחלט. אי אפשר לתת לדברים האלה לקרות ולעבור לידך. מצד שני, שרון, בניסיון שלך עמדת, ועוד איך עמדת, איבדת והשגת, והחזרת לך את אחיך, ובכל זאת אתה עוד רתום. תשמעי, אני יכול להגיד לך שאחרי כתבה כזו, שאלי עומד, יושב באומץ מול המצלמות. זה כל מה שעשיתי במשך 16 חודשים. זה פשוט מתגמד. ואיכשהו עוזר כוחות. והוא מתגייס למען חטופים אחרים. זו שליחות, זו ערבות אנושית. הכי גיבור. אתה יודע שזה מדהים, דיברתי איתו היום אחרי צהריים, וזאת השאלה שהוא שאל. את חושבת שזה יזיז את המחט? את חושבת שזה יגרום להם לזוז כדי להשלים את העסקה? ואני תוהה, כשאתה מדבר על העדות הזאת שאלי מסר כאן, היו דברים, או יש דברים שאתה עדיין פוחד לפתוח איתו? למרות שהוא אומר, תפתחי הכל, תשאלי הכל, יש דברים שאתה עדיין לא רוצה לשמוע? כן, כן, בהחלט. אני פוחד עליו. פוחד על הנפש שלו. אבל הוא זה שמחזק אותי. ואומר לי, אל תסנן. והעוצמה שלו היא פשוט מעוררת השראה. היא נותנת לעם שלם את הכוח. מי שצפה בו עכשיו, רואה איזו אישיות, אלה תובנות. הוא הביא לרעיון המדהים הזה. איזו עדות חיה על פני ההיסטוריה של עם ישראל. אני חייבת להגיד לך שאנחנו חיים את זה מהרגע שצילמנו את הרעיון הזה, ונשאר לי דבר אחד שאלי אמר, ולא נכנס לכתבה, על זה שהם דיברו שם על החיילים שנלחמים, ועל משפחות שכולות שדופקים להן בדלת, ובאים לבשר להם את הבשורה המרה. הוא דיבר איתך על המשפחות האלה, ועל מה שהוא רוצה לעשות. והדבר הראשון שהוא רוצה לעשות, זה לצאת מכפר המכבייה ומשיבה, שזה סדר היום שלו, וללכת לאותן משפחות שכולות ולהגיד להם תודה. תודה על זה ששלחתם את הבנים שלכם כדי להציל אותי, להציל את חבריי. ויש עוד הרבה את מי להציל. ומצד שני הוא אומר, מה שצריך לעשות עכשיו זה את העסקה שתחזיר את יתר החטופים הביתה. אגב, 44 קילו הוא שקל כשהוא שוחרר מהשבי, אבל הוא אמר לי שהוא כבר העלה. הוא העלה, והוא מדהים. אבל זה לא העניין של להעלות את המשקל. הוא מעלה את המורל. הוא מדגיש מה זה יוקר החיים. מה המשמעות של לפתוח מקרר, להעריך את השניות, את הרגעים האלה, שזה הכל לא מובן מאליו. וזה הופך את הפרזות ואת הכותרות הגדולות למשהו כל כך קונקרטי ומובן פתאום. סליחה על השאלה הסקרנית. היה כבר ג'חנון וחמין אצל אמא? אמא הביאה את הג'חנון לשם. אבל בשבת הקרובה, גם הג'חנון והחמין של אמא בבית, יהיה בצלחת של אלי.
זה פתיחת מעגל. לחיים טובים, אחרים, שונים, לצד החוסר, האובדן. אלי חזק, חזק אותי באמת, והוא יצמיח, הוא ייבנה מחדש. יהיה לו חיים אחרים, הוא יהיה עטוף. אבל התודה הזו, אילנה, איך אלי אמר, זה לא ימין ולא שמאל. זה עם שלם שנלחם עליו, שעשה הכל כדי להשיב אותו, כל אחד מהמקום שלו. אבל אתה יודע, אתה אומר זה לא ימין ולא שמאל, ואתה יודע שזה גם ימין וגם שמאל, ומי כמוך הבנת שאתה צריך לחצוב את הדרך המיוחדת שלך. עשית את זה לדעתי אחרת כמעט מכל משפחות החטופים האחרות. עכשיו אתה באמת עם ניסיון, עם מיילג', עם רקורד פסיכי במאבק הזה. אתה רואה את הממשלה הזאת, את הקואליציה הזאת, הולכת לשלב ב'. אתה מכיר, אתה מדבר איתם, לדעתי אתה נפגשת גם היום עם אנשים, עם גורמים בכירים. אתה רואה את זה קורה? לא נשאיר להם ברירה. מה זאת אומרת? כשאני מזקק את המילים מתוך הכתבה הזו, אני רואה באלי את התואר, את הדבר הכי זך, הכי נקי שיש, שהוא מסיר את המגבלות, שהוא אומר, תלכו ישר, וכשהולכים ישר, בסופו של דבר גם מגיעים לתוצאות, ואני אלך עם הישר שלי, עם האמת שלי, בזהירות, עם התובנות. אתה אומר, בלי לסוף את המועדון. ממש לא. ביחד. זה הכוח. אתה רואה את אלי בעוד שנה, שנתיים, 5 שנים מהיום, מאושר? אלי מאושר, ועם ילדים משלו. אלי ינצח. אלי אוהב את החיים, הוא מקדש אותם. אבל היום, אילנה, לפני 5 שנים, לפני 2 והשנה, היום, אנחנו מתגייסים כולנו להשיב את כל החטופים, ואלי עושה את זה באומץ. ואומר, אני לא ויתרתי עליכם. אני פונה על משפחות השכולות. יש לנו כוח מאוד חזק של חטופים ששבו מהתופת הזו, והצטרפו אלינו למאבק הכי מוסרי, הכי צודק, ואנחנו ננצח בו. את כולם נחזיר הביתה. שרון, רק שאלה אחרונה. אלי ראה את הכתבה, צפה? אלי ראה, בתוך כדי הפרסומות, כתבתי איתו. הוא בשקיקה. אני מקווה שהוא, אחרי הרעיון הזה, יטפח לעצמו על השכם, ויגיד, עשיתי את הצעד הראשון, במאבק של עם שלם, להצמיח מדינה שלמה קדימה. שרון, תודה רבה, ודרכך אני רוצה להודות לאלי, שנתן בנו את האמון ונתן לנו לספר את הסיפור שלו. תודה רבה, שרון. תודה לכם. זהו זה, אנחנו סיימנו. אני רוצה להעביר את השידור אליכם, עינב, גלילי וירון אברהם. ירון, מילה בעקבות הדברים האלה. אתה מדווח ביממות האחרונות על פעימות נוספות לשלב א', פעימות רמדאן. שלב ב' נגנז? לא יקרה? קודם כל, אם תרשי לי רגע מילה אישית, אני מת על האיש הזה שיושב כאן באולפן שרון, שכולנו התחברנו אליו, ובאמת חברה ישראלית שלמה, מדינה שלמה התחברה אליך. תודה על כל מה שעשית, זה לא היה רק בשביל אלי, זה היה בשביל המדינה הזאת כולה. ועדיין עושה. ועדיין עושה, ועדיין ימשיך לעשות, והוא אמר לי את זה שהוא לא יעצור. זה לגביך, אז תודה לך ולאלי על הרעיון וגם לך, אילנה. בהקשר היותר רחב, אני אגיד לך שישראל מנסה, ויש עכשיו משלחת שמגיעה לקהיר, לייצר פעימות המשך. לא להפסיק את האנרגיה הזו של המשא ומתן, של שחרור החטופים. אולי עוד פעימה, אולי עוד 2, אולי עוד 3. עכשיו, צריך להגיד עד לפני דקה, כמובן כביטוי, עד לפני כמה שבועות, אף אחד לא האמין שחמאס ילך לשם, שהוא יסכים להאריך את זה. את זוכרת, תמיד התנאי היה הכרזה על סיום המלחמה. עכשיו הוא בכל זאת כן, כי יש דברים שהוא רוצה שיקומים, והוא רוצה קרוונים, והוא רוצה עוד סיוע הומניטרי, והוא רוצה עוד אסירים. ולכן בישראל מאמינים שזה אפשרי. אבל בסוף, אילנה, ואת זה את יודעת טוב ממני, או לפחות כמוני, בסוף ישראל תגיע לצומת האסטרטגי שהיא צריכה לבחור. מה היא עושה? מפסיקה את המלחמה ולוקחת את כל מי ששם את החיים והמתים, או חוזרת ללחימה שגם היא
עם כל הארגז הקלים של טראמפ, היא עדיין תהיה מוגבלת, כי יש שם את אותם חטופים, כמו אלי שהיה שם עד לא מזמן. ירון, תודה רבה. עינב, יש לי גם הרבה שאלות אלייך, אבל השידור עכשיו שלכם. חברים, תודה רבה. תודה רבה, תודה אילנה.